זה גם מצלם תוך כדי. נשק אותו? כן, כל הכבוד הלל. אתה כל כך מתרגש. אתה כל כך מתרגש? זה לא האקשן. הלל, אתה אוהב את נבואה? ואני אוהב אותך. זה עובר מדור לדור האהבה. גוגו. הלל אוהב את נבואה ואני אוהב את הלל ואת אוהבת אותי ואז ילדיו שונא את כולם. אני מדבר שטויות. זה כפרה שניהם ביחד. נבואה לא אוהב אף אחד כי הוא לא יודע. זה כפרה. זה חמודים. הם יחיו אושר ואושר עד סוף סופים. איזה כפרות, חבל שהם לא ישנים ככה. זה מרגיע את הלל, אה? אם הוא היה פה לבד אז הוא היה משתגע. הוא כזה. חמוד? אבל זה נושא אותו כזה,